קופצים רוקדים עם דרור רמי. הם עפים למעלה בשמיים, בחום, בקור, באש, במים. שבתאי דרור רמי וזץ, הם באים על קופטופי. עם הילדים קופצים קופצים, בחללית מעופפים. אז תזכרו, בכל צרה צוות ריקוד בעל עזרה. קדימה לדרך, צוות ריקוד לוקח ריקוד. ועכשיו תראו חיקוי של אבטיח. ועכשיו תעשה חיקוי של ג'ירפה. ועכשיו תעשה חיקוי של רובוט. מפעיל את מחולל המוזיקה. נצטרך להמשיך אחרי זה, דרורמי, כי יש לנו שיחה נכנסת. תעלה אותו על המסך, זץ. זץ, לוחץ. היי, זה... לא, זה... מה פתאום, זה... מני ממטרה! שלום, מני ממטרה! מה קרה? היי, דרור רמי מצוות ריקוד. אדון ממטרה, אתה בסדר? לא ממש, לא כל כך בסדר. לא ידעתי שמני גם בוכה כמו ממטרה. זו בתיה, הבתיה ענה, בדיוק סיימתי הופעה בזימבבואה, ובתיה ראתה יעד, והתחילה לרוץ, ואני רצתי אחריה, ואז הגיע טיגרית. אז התחלתי לרוץ אחריה, אני רץ, כולם צעקו, ואני הבלגן, ובתיה נעלמה. אל תדאג, מני ממטרה. אנחנו נעזור לך למצוא את הבתיה. בתיה, אבל מה עושים? מזימבבו ענקית. זה נשמע כמו משימה ל... צוות ריקוד! תגיד לי, מני, מה בתיה הכי אוהבת לעשות? זה פשוט, היא אוהבת לרקוד. לרקוד! מצוין. ואיזה שיר היא הכי אוהבת? זה קל, את מצעד החיקויים. אחד, שתיים או שלוש. מה זאת אומרת? שלוש. מצוין. אז נצא לחפש אותה עם אוטובוס המוזיקה. כן, ונשיר ונרקוד את מצעד החיקויים. וככה נמצא אותה. בדיוק, צוות ריקוד. אבל בשביל שהתוכנית תעבוד, נצטרך את עזרת הילדים הרקדנים. רקדנים, אתם מסכימים לעזור לנו? יש! מפעיל את מחולל המוזיקה לקבלת השיר המתאים. השיר הנבחר הוא מצעד החיקויים! שלוש! מצוין! עכשיו אני בטוח שנצליח. אז קדימה, שבתאי, שגר אותנו לזימבבואה! קדימה לדרך! צוות ריקוד לוקח ביקוד! ברוכים הבאים למצעד החיקויים שלוש! אז כולם את הידיים מרימים, לשמיים מביטים, מזיזים קצת את הראש במצעד החיקויים שלוש. או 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 שמתלהב, וואו, צפרדע שקוראים לו רובר, רברט, רברט, דבורה על רטט, בזז, בזז, זאב מיואש מהקורונה, אוף, מדהים. אז כולם את הידיים מרימים, לשמיים מביטים, מזיזים קצת את הראש, במצעד החיקויים, שלו, או, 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 של פטיש אוויר, מכונית מרוץ, פיל מתעטש, רצ'י, תות שנכנס לאח הגדול, תות. איזה חדשות! אז כולם את הידיים מרימים, לשמיים מביטים, מזיזים קצת את הראש, במצעד החיקויים. אז כולם את הידיים מרימים, לשמיים מביטים, מזיזים קצת את הראש, במצעד החיקויים שלו. או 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 או
התערבות מסיעה. במצעד החיקויים שלוש. וואו! במצעד החיקויים שלוש. כל הכבוד, רקדנים! כן, בזכותכם, בתיה חזרה, ומני כבר לא עצוב. תראו, הוא ממש בעננים! וואו, כל הכבוד! טוב, זה הזמן לחזור אל החללית! היי, צוות ריקוד, עשינו את זה שוב! מה זה הרעש הזה? צוות ריקוד, אתם אלופים, בחיים לא ראיתי את בתיה כל כך שמחה. אנחנו ממש שמחים לשמוע, והפעם תשמור עליה טוב טוב. ברור, ברור, ברור שאני אשמור עליה, היא לא תזוז לי מהעיניים. רגע, איפה היא? בתיה! מלמת. בתיה! שנייה, בתיה! להתראות מני, שמחנו לרקוד בשבילך, ואני בטוח שגם הילדים בבית שמחו. ותזכור תמיד, בכל צרה, צוות ריקוד בעזרה! להתראות! קופצים רוקדים עם דרור רמי בערוץ הכוכבים וביוקיד.